out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Hey, bitch. What? Get out the way. אוקיי. היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום פה החברה הכי הכי טובה שלי, שאתם בטוח מכירים אותה כבר, תאירוש. רציתי לעשות סרטון שאלות ותשובות, כתבתי לכם, תשאלו אותי מה שבא לכם באינסטגרם, כמו תמיד, אבל אמרתי, בוא נעשה את זה קצת יותר מעניין, כי די נמאס לכם לראות רק אותי עונה על תשובות. אז הבאתי פה את החברה שלי, זאת שיודעת להתנסח, שיודעת לתת תשובות כזה מוזרות ומעניינות, ואני כבר מכירה אותה. אז אנחנו נענה על השאלות שאתם כתבתם לנו, ו... יאללה, בוא נתחיל, יהיה כיף. יאללה. שאלה ראשונה, זה אחלה ספתח. יאללה. האם אי פעם גידלת גרעין של אבוקדו? לא. לא. כשהייתי קטנה גידלתי את הראשי דשא האלה שהיה צורך להם שיער וזה צחוקים, אבל... כן, המוזרים האלה שנראים כמו בטטות כאלה. הייתן רוצות לחזור אחורה, אם כן, לאיזו תקופה? וואו. הייתי רוצה, כאילו, זה מעניין כזה ללכת באחורה של ההיסטוריה. נכון. תחילת מאה, כאילו... הקודמת. אוקיי. כל השמלות היפות. כמו משחקי הכס כזה. אוקיי. ימי הביניים בקיצור. ימי הביניים. אני חושבת אם אני חושבת. כן. מה את? הכי הכי 70's! ברור! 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 אם היו נותנים לך להתחלף עם בן אדם מפורסם ליום, עם מי היית מתחלפת? זמרת בטוח. אוי. הייתי בטוחה שאת הולכת להגיד קיי קיי! זה כאילו כל כך עד. יש מצב שהייתי רוצה להיות כאילו, אבל תכלס, תכלס, חלום ענק וזה. להתפוק הופעה כמו איזה סופר פארי. וואלה, גרעיני. טיילור סוויפט תכלס. טיילור סוויפט דווקא? לשיר את השירים של האלבמה פשוט. זה לא שאני כזה עפה עליה, אבל נראה ממש מגניב. זהו, איזה זמן. אצטדיון ענק ולעוף על עצמך ברמות. לגמרי, לגמרי. אז כאילו טיילור סוויפט, כאילו, לא יודעת. כי יש לה, בקליפים שלה יש את האצטדיונים שהיא מופיעה בהם, ואז אני תמיד כזה מייררת על זה. נכון. אני גם פה רוצה. אריאנה גרעיני. נכון. אוי, אריאנה מדהימה. מה הטק הדבק האחרון שיש לך בטלפון? אומייגוד. לא יודעת. רגע, בוא נבדוק. זה יכול להיות מלא דברים. פריסת שחרור טל. אבל למה העתקתי את זה? רגע, מה קורה שאני עושה הדבק? זה אותו אחד? הדבק. שלי זה איזה הודעה שכתבתי מישהו, לא משנה. אתם מבינים את ההתחמקות מהשאלה. עכשיו אני אגבה אותה, כי אני ביפף אמיתי, תומכת ואוהבת. אבל יש פה התחמקות, אז אני בתור סופה הייתי מפעילה שיקול דעת. זה מה שאני אומרת פה. אין פה את כל האמת לפרצוף. אין פה. יאללה חרטה. אם היית עושה משהו משוגע בשיער, מה היית עושה? אני הייתי עושה מה שהעליתי לאינסטגרם. מה? עם הלבן. תגידי למי שלא ראה. אם אתם לא ראיתם, העליתי כאילו לסטורי בסנאפצ'אט ובאינסטגרם, פאה לבנה, אני אוסיף את התמונות, וזה היה כל כך יפה, זה כאילו התגשמות כל חלומותיי שאני רוצה לעשות בשיער. ואז היא עבדה עליי by the way שזה אמיתי, ואני באמצע המשמעת בעולה חוטפת התקף לב מטורף. כי אני תמיד אומרת לה, יום, תאיר, אני רוצה לעשות את זה, ואתם רוצים... הנה, עובדה, פוני. זה היה נראה כל כך אמיתי. אז זה התגשמות. גם צמות בכל השיער שרצית לעשות. זה אני גם אעשה. מה איתך? מה, ממש משוגע שאני חייבת לעשות? סתם, משהו שבא לך. פוני. את יודעת איך נראה לי פוני? זה ככה. כן, הייתי צובעת השיער לצבע סילבר גם אולי. מה את מעדיפה? לראות את העתיד או לתקן את העבר? כלום. לא משנה שום דבר. אני לא מאמינה בזה. אני מאמינה שאם אני אראה את העתיד שלי זה יוביל אותי לכל מיני בחירות אחרות ממה שצריך לקרות. נכון. ואם אני אתקן את העבר שלי אני אהיה בן אדם שונה, כי כל מה שעברתי זה מי שאני. אז אני ממש מתנגדת ל... אני חושבת שמה שצריך לקרות קורה. אוקיי, יפה. אז אני מאמינה בזה. יפה, אהבת את התשובה שלך ולכן אני לא אענה, כי יפה. אם היית אסלה, מי היית רוצה שישב עלייך? קיילי ג'נר. קיילי בת אחת. אני רוצה שקיילי תשב. זו התשובה מרמין. אני זק אפרון. נגיד, זה היה לי זה מותו. לראות את תחת שפה אחת. הילדה שרוטה ברמות על, הילדה מכורה לבן אדם הזה, כל סרט. זק, זק, כאילו את מה התחתנה איתו. הוא עדיין מחכה לי, עוד שבועיים אני משתחררת, ואז הוא מחכה לי, כאילו. את אי בתאילנד. בסדר, הוא יחכה לי אחרי תאילנד. שאלה קצת מזרה. לא, כי השאלה הקודמת על האסלה הייתה פשוט מדהימה. נכון. הזאת כאילו, בסדר. מה את מעדיפה? גלידה בטעם קקי או קקי בטעם שוקולד? אני לא יודעת איך לענות שוקולד. גלידה בטעם קקי, כי אני לא רוצה לאכול קקי אמיתי, אז אני מעדיפה גלידה שמדמה את הטעם של הקקי, אבל זה לא באמת קקי. איך, אבל את לא מעדיפה כאילו שזה יהיה בטעם שוקולד, ואז כאילו שחותר לי. אבל את עדיין תאכלי קקי. את עדיין תאכלי את זה. אין לי בעיה שיקחו את הגלידה, יוסיפו לה כל מיני דברים מגעילים שיעשו לטעם של קקי. אבל אני עדיין אוכלת גלידה. הבנתם? קקי אמיתי יכול להרוג את... איזה ניתוח פלסטי היית רוצה לעשות, אם בכלל? אחד שכן אולי הייתי רוצה לעשות, וזה הדבר הכי מפגר שיש, אבל להצמיד את האוזניים שלי קצת.
בי סי וואט? אני אגיד שאני עושה קוקו. אין לי מה להגיד, אבל מה הייתי רוצה לעשות? אולי הייתי מקטינה את הציצי. זה ממש קשה לחיות עם D38. הבנות עם הציצי גם לא מבינות אותי. תכתבו לי בתגובות אם מבינות אותי. זה ממש קשה להיות עם הציצי. לא, לא. את יודעת שזה כבד? לא, סתם, אני יודעת. זה כבד. נכון. מה היית מעדיפה? לחיות פעם אחת למשך 1,000 שנים, או לחיות 10 פעמים 100 שנה. כאילו עד גיל 100. הייתי מעדיפה לחיות 10 פעמים עד גיל 100, כי 1,000 שנים זה הרבה יותר מדי, זה כאילו תתארך שאת המון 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 זמן תקועה בגיל 20, המון המון זמן תקועה, ואת רואה את כולם מסביבך גודלים ומתפתחים והכל. כשאת חיה 10 פעמים, את גם יכולה להגשים את עצמך הרבה יותר פעמים, להגשים הרבה יותר חלומות, לעשות הרבה יותר דברים, ועדיין את חיה חיים מלאים ושלמים. זה קשה, אבל נראה לי שהייתי בוחרת במה שאמרת. אם היו אומרים לך להיות נסיכת דיסני, איזה היית? אני או בל או אריאל. אני חיה כדי לענות על השאלה הזאת. נו, איזה היית? אני לא יודעת. אני חולה דיסני. מגיל שנה, אני מכירה את כל הסרטים. אני חולת דיסני או בל. בל נראה לי אהובה על כולם. רגע. למה, היית רוצה להיות היפיפייה על זה? כן. באמת? אורורה היא... אוקיי, הרדימו אותה קודם כל, לך תדעי מה שמו לה בכוס. תשמרו על הכוס שלך. או של גיאה או אורור. אני לא יכולה לבחור בשאלה הזאת. אני פשוט בל או אריאל. אריאל זה אהובה עליי. מה שלושת האימוג'ים שאת משתמשת בהם הכי הרבה? וואי, אוקיי, אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. טוב, אז יש לי את האימוג'י הנצחי שלי, זה האימוג'י עם המסיבה. עם המסיבה, עם החצוצרה הזאת שיוצאת ממנה עצם כל מיני דברים. כל דבר שאומרים לי, טוב הולכים, יאללה בוא, איזה כיף, קמתי רק בבוקר, הלכתי להשתין, אני שם את האימוג'י. שלי הראשון זה לב אדום. פזר את האהבה לעולם. נכון. השני שלי זה זה. ביץ' לוק. כן. כן, גם אני. זה אימוג'י הכי שם בעולם. נכון, זה כאילו גם מתרגש, גם בא לי לחבק אותך, וגם שמח. גם מסמיק ומתוק. ויש לי עוד אחד, את הבקבוק שמפניה המתפוצץ, זה כזה על לצייף הפארטי. זה כל כך תאיר. אני שם את זה כל הזמן. השלישי שלי, זה זה. נכון, הקורץ. אני יכולה עליו. שאלה הבאה, מה שני הדברים שאת הכי אוהבת בגוף שלך? השיער, ששנאתי אותו שנים, שנאתי להיות מטולטלת, הרי יש לי הכי חריגה בארץ. ואני אוהבת אותו רצח, את הבלגן, את הצבע השחור, את זה שכל יום אני מתעוררת ונראה אחרת, וזה ממש קשה לטפח טלטלים וזה, אבל אני באמת אוהבת אותו ממש אוהבת. נכון, אני גם ממש אוהבת אותו. אני הכי אוהבת את השפתיים שלי. אני חייבת להגיד גם את השפתיים שלי. כן, נכון. אני אוהבת את השם גדול ככה ומטל. והדבר השני שאני כן אוהבת, והתחת שלי. אני גם אוהבת את התחת של טל. תודה. לה יש תחת, לי יש ציצי, וככה העולם שומר על האיזון שלו. בדיוק, בדיוק. אוקיי, אז זה היה השאלות, וסיימנו. אנחנו ממש ממש מקוות שאתם נהנתם, אל תשכחו לעשות לייק אם כן, ותכתבו למטה עוד כל מיני סרטונים או כל מיני שאלות לפעם הבאה, ואתם מוזמנים לעקוב אחרי תאיר, אחריה באינסטגרם ובסנאפצ'אט, אני אוסיף למטה בתיבת המידע, וזהו, נתראה בסרטון הבא. ביי! ביי!